לומבו. Music. Technology. Fun. היי אני אל גילדר מיקי לומבו, והיום נראה את ניאום USB המיקרופון החדש של אסי אלקטרוניקס ניום USB הוא מיקרופון קונדנסר מקצועי ואיכותי שמגיע במרקם קליטה כיווני, קרדיואיד, הוא מיועד בעיקר ליוצרי תוכן, לפודקאסטים, אם אתם רוצים להקליט את עצמכם מקריינים, שרים או מנגנים, ומה שיפה במיקרופון הזה שהוא תואם בעצם לעבודה מול מערכות ההפעלה עדכניות של Mac, של PC, של אייפון, אייפד ואנדרואיד. כשתחברו את ניום USB אל המכשיר שלכם, הוא הופך בעצם להיות הכרטיס קול שלכם. זה אומר שאתם גם יכולים לחבר אוזניות ולקבל את השמע מהמכשיר שלכם. המיקרופון הזה יודע לעבוד ברזולוציה של עד 192 קילו-הרץ ו-24 ביט. ניום USB מגיע באיכות בנייה מצוינת. הוא בנוי כולו ממתכת, נוח לנסיעה בכל מארז או תיק, מעוצב בצורה מיוחדת ועם הגריל האפור-אדום הזה שמיישר קו עם הצבעים של החברה. בחלק הקדמי של המיקרופון תמצאו שלושה כפתורים סיבוביים, כפתור עוצמת ההקלטה, Gain, ובזכות טווח דינמי רחב, שימו לב שכפתור העוצמה הזה מגיע עד 11. כפתור נוסף לשליטת עוצמת המיקרופון באוזניות, וכפתור שליטה על עוצמת הסאונד שחוזר מהמכשיר שאיתו אתם מקליטים, אל האוזניות. שימו לב שהלוגו של אסי שנמצא בחזית המיקרופון נמצא כאן מסיבה טובה מאוד, הוא בעצם גם כפתור מיוט, הוא מואר בצבע לבן, וברגע שתלחצו עליו הוא ישתיק את זה פתרון מצוין בעיקר למי שעושה לייב סטרימינג ורוצה להשתיק לרגע את הביקרופון. בחלק האחורי של Neon USB תמצאו את צ'ק האוזניות עם חיבור סטנדרטי בקוטר של 3.5 מילימטר. הצוואר של המיקרופון מכיל בתחתית שלו חיבור USB-C והוא מגיע עם כבל USB-C ל-USB-A, אותו כבל שמתחבר לרוב המחשבים שאנחנו מכירים, אבל כמובן שאם תרצו לחבר אותו ישירות למכשיר שיש לו כניסת USB-C, תוכלו פשוט לקנות כבל USB סטנדרטי ולחבר את המיקרופון ישירות אל המכשיר שלכם. הסטנד השולחני שמגיע עם מי USB עשוי גם הוא ממתכת ומרגיש קשיח ויציב, כשעליו מותקן הקליפס שמחזיק את המיקרופון. אם תחליטו להתקין את המיקרופון על סטנד שדרים או כל סטנד סטנדרטי אחר, תוכלו לפרק את הקליפס מהבסיס ולהרכיב אותו על הסטנד שלכם. המיקרופון ניו USB מזוהה אוטומטית על ידי כל מערכות ההפעלה העדכניות, כל מה שאתם צריכים זה רק לחבר אותו אל המכשיר שלכם, יש סיכוי שתצטרכו להגדיר אותו בתוכנת הקלטה כזו או אחרת ככרטיס הקול שלכם. משתמשים מתקדמים יותר ישמחו לדעת שמעבר לדרייבר הג'נרי שלו, קיים גם דרייבר אסיו להורדה. מאחר ואנחנו מדברים כל הזמן על מיקרופון, אין דרך יותר טובה מלהדגים אותו, מאשר להקליט איתו. אז מה שאתם שומעים כרגע בעצם זה אני מדבר אל ניאום USB שנמצא כאן מתחת, במרחק של משהו כמו 20 סנטימטר מהפה שלי. שימו לב שאם אני מתקרב אתם תשמעו קצת את ה-proximity effect, כלומר... תדרים הנמוכים מודגשים יותר, אני עדיין במרחק של משהו כמו עשרה סנטימטר, אני מדבר חלש יותר, כי אין לי צורך להגביר את הקול, אני יכול להנמיך קצת את הגיין, וכמובן שהסאונד הוא אינטימי יותר, ובמצב הזה אתם גם תשמעו פחות את החדר ויותר את הקול שלי, אני אתקרב עוד יותר, אולי אפילו נגזים קצת, ואתם יכולים לשמוע אותי עכשיו ממש ממש מקרוב, בנקודה הזו זה קצת קרוב מדי, לפחות בעוצמת ההקלטה הזו, ואני ממליץ בעצם לכל אחד מכם למצוא את נקודת ההקלטה הנכונה ביחס לקול שלו, כדי לקבל את התוצאות הטובות ביותר. בנקודה הזו אני מחזיק את המיקרופון באופן ידני, אני לא ממליץ להקליט ככה, אבל כדי להדגים לכם את זה, אני עושה את זה בצורה הזו. אני מחזיק את המיקרופון באופן ידני, ואתם יכולים לראות שאני פונה בעצם ישירות אל המיקרופון. שימו לב לדחיית הרעשים שלו, בעצם למרקם הקליטה שלו. אם נסובב מעט את המיקרופון, אני נמצא כרגע מהצד של המיקרופון. שוב, מאותו מרחק סובבנו מעט את המיקרופון, וזה אומר שכל מיני רעשים שיגיעו מהצד יהיו מודגשים הרבה פחות, הוא יהיה פחות רגיש אליהם. נסובב את המיקרופון לגמרי, ומה שאתם שומעים בעיקר זה החזרים מהחדר, ותחום התדר הנמוך שמגיע מהקול שלי. בואו ונסובב אותו בחזרה. שוב, אני נמצא מהצד, ואם נסובב אותו ישירות חזרה אל הפה שלי, אתם יכולים לשמוע אותו. וזו ההדגמה האחרונה שלי להיום, אני רציתי להראות לכם את Neon USB מותקן על סטנד מיקרופון, במקרה הזה גם הוספתי פופ פילטר ואני בכלל מדבר קרוב הרבה יותר אל המיקרופון, כמובן שאופי ההקלטה הוא שונה, אבל למי שירצה לעשות הקלטה בצורה הזו, אז euh, אני מקווה שההדגמה הזו נותנת את האינדיקציה הנכונה. אז זה Neon USB של אסי אלקטרוניקס, לי קוראים אייל גלדר, מאוד מקווה שנהנתם, ניפגש בסרטון הבא. קילומבו,